בליקוטי מורן תורה רשפי ב' רבנו אומר וצריך ללמד זכות על כל אדם ואפילו על מישהו רשע גמור צריך ללמד עליו זכות ומתעוררת השאלה אם הוא אדם הוא רשע גמור איזה זכות אני למד האם על המעשים הלא טובים שלו אני למד זכות בוודאי שלא אלא כוונת רבנו זה לחפש נקודה טובה ומידה טובה איזה דפוס התנהגות טוב שאנחנו רואים בכל יהודי. אומר רבנו, כשאנחנו רואים יהודי, אפילו אם הוא מתנהג לא בסדר, בהרבה הרבה דברים, אבל אנחנו מבינים שעדיין אנחנו רואים, מזהים, שעדיין יש בו דברים טובים, עצם הראייה שלנו זה דבר מאוד גדול. וכשאנחנו מתפללים על מישהו, גם אם הוא רחוק מאוד, ועושה דברים לא טובים, להגיד לקדוש ברוך הוא, נכון שהוא עושה דברים לא טובים, אבל יש לו גם נקודה טובה, יש לו איזה מידה טובה, יש לו איזה דפוס התנהגות טוב, לפעמים הוא עושה איזה מצוות חסד. הבן אומר יסוד מאוד גדול, שחשוב מאוד לראות את זה. מדוע? כי כשבן אדם רואה בשני נקודה טובה, התנהגות טובה, מידה טובה, על ידי זה הוא מעורר את הנשמה האלוקית שבקרבו. כי כל התנהגות וכל מידה טובה נובע מאור הנשמה האלוקית שבקרבנו. כשאנחנו מסתכלים על הטוב של השני, אנחנו מעוררים את זה. לכן כתוב בתלמידי הבעל שם טוב אומרים שמשיח צדקנו יביא את הגאולה על ידי שהוא יראה נקודה טובה, מידה טובה בכל יהודי ועל ידי זה הוא יעלה את כל נשמות ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.